אוקיי, אז בואו נתחיל לראות מה קורה במערכת. בשם משתמש אנחנו נרשום דורון, שזה שם המשתמש הזמני שלנו. בסיסמה אנחנו נרשום 1, 2, 3, 4. נעשה התחבר. וגם פה אנחנו בעצם ממשיכים עם הדבר הזה ועושים כניסה. ומיד אנחנו נתחבר למערכת. אנחנו עכשיו למעשה נמצאים במערכת. הסרגל העליון שפה לא צריך לעניין אותנו יותר מדי בשלב הזה, וזה לא יופיע בעתיד. מה שכן צריך לעניין אותנו זה הטאבים כאן, אוקיי? אז בואו ננסה למשל להיכנס לטאב של חניכים. נכנסנו לטאב של החניכים, ובעצם נפתח לנו פה איזשהו מסך של טפסים שונים שמחולקים בטאבים שרלוונטיים לחניך מסוים, ותכף נראה מה אנחנו עושים עם זה. למשל, אני אתן הדגמה קצרה. אני רוצה להכניס חניך חדש בשם יונתן בר. נניח שתעודת הזהות שלו היא 30 40 33 19, ונניח גם שהוא זכר. בעתיד יהיה לנו פה תאריך לידה שאפשר יהיה לבחור, אבל כרגע בואו נבחור, נגיד שהוא נולד ב-30 לרביעי 1990. כרגע זה האופציות של המדינות, בהמשך יהיה לנו יותר, אבל בואו נגיד שהוא ארגנטינאי, ושהוא עלה לארץ ב-22 לתשיעי 1994, לא משנה. כאן אנחנו נרשום מספר טלפון שלו, וכולי וכולי וכולי. אפשר לשמור פה עוד דברים, כתובת דואר אלקטרונית, כתובת, נגיד שהוא מתל אביב, ניתן לו שם מיקום, נגיד שהוא לא יתום, ואז נוכל לרשום את שם האב, האם, טלפון וכולי. נניח שהוא פעיל ושהוא שייך לתוכנית סיכויים. בהמשך כמובן כל הדברים האלה, זאת אומרת התוכניות יורחבו ויהיה לנו בעצם פה את כל התוכניות של ידידים. כאן אנחנו יכולים לרשום את שם החונך, מתי הוא התחיל לפעול בילידים. בהמשך יהיה לנו גם אופציה של מוסד לימודים שהוא לומד בו. גם בארגון המפנה בעצם אנחנו נוכל לבחור פה מאיזשהו ארגון מפנה, תפקיד של המפנה, שם המפנה, כתובת הארגון, יישוב, זה די ברור, וכולי וכולי וכולי. מסלול התקדמות שימלא בעתיד החונך של החניך, ומסלול התקדמות של הרכז, והערות שאולי יש לנו, אז אנחנו יכולים לפתוח פה ולכתוב יונתן נורא חמוד, בנרי ב-2 לא 11 8 ונשמור את זה. אוקיי, נגיד שזה כל מה שאני יודע על יונתן, אז מה שאני יכול לעשות זה פשוט לעשות שמור. וזה כרגע ישמור לי את הפרטים על יונתן בר בדאטאבייס. נניח שאני אחרי זה ארצה לחפש אותו, אז אני פשוט אכנס לחיפוש ואני אסתכל איזה מהם יש לי. בואו ננסה אולי, אני יכול ככה, יונתן בר, חפש לי את יונתן בר, ואז אני בעצם מסתכל על תכף הוא יראה לי. אוקיי, זה הדברים שאני מילאתי של יונתן בר. כמובן שזה טסט, ואחרי זה נוכל לעשות דברים שונים. אני חוזר ככה לדף הבית, שזה נותן לי בעצם את כל הטאבים, וכמו שמילאתי את פרטי החניך, אני יכול לעשות אותו דבר לחונך, ולהכניס שם של חונך חדש, עם כל הפרטים שיש פה. אתם רואים, יש פה כל מיני פרטים. שוב, אם אני ארצה לשמור, אז אני עושה לשמור. אם אני ארצה לחפש איזשהו חונך, אז אני אעשה חפש. חוזר לדף הבית. ואותו דבר גם ברכזים, ועדות היגוי, מאגר סדנאות, אנשי קשר ופעילות קבוצתית. בואו נכניס איזושהי פעילות קבוצתית, נגיד לדוגמה.
אם אתם עדיין איתי בשלב הזה של ההדגמה. נגיד כדורגל חודש מאי. כאן הדבר הזה יהיה כבר בעצם אוטומטית ייכנס, אבל כרגע זה לא מופיע, כי כרגע אני נכנס באיזשהו שם משתמש שהוא פיקטיבי, אבל בעתיד יהיה בעצם שם הרכז הרלוונטי. יהיה לי סוגי פעילות שאני אוכל לבחור, וכאן אני אוכל לפתור תוכן הפעילות, כדורגל ופעילויות ספורט שעשינו יחד עם החניכים. תאריך, כמות, הערות ושמות שאחרי זה אנחנו נוסיף, ושוב אני יכול לשמור את זה ואחרי זה לחפש את זה ולראות בחיפוש. הנה, כדורגל חודש מאי, וזה בעצם יראה רק את הדברים שאני הכנסתי ולא דברים אחרים. שוב אני חוזר לדף הבית, ומפה אני יכול לגשת לטאבים השונים שוב ולהכניס מחדש. זהו, אז זה ככה הדגמה ראשונית שרציתי לעשות בינתיים של המערכת. אני מקווה שזה ברור, וכמובן דברו איתי אם הדברים דורשים עוד ברור. זהו, ביי ביי, תהנו.